נציג את הכוחות הבסיסיים ביותר במכניקה. הכוח הבסיסי הוא כוח המשיכה של כדור הארץ. על כל גוף שנמצא קרוב לכדור הארץ פועל כוח שהגודל שלו הוא mg, כלומר מסת הגוף כפול 9.8, והכיוון הוא כלפי מטה. נוכל לכתוב גודל mg, כיוון כלפי מטה. כאשר נרצה לסרטט את הכוח שפועל על הגוף, נסמן כמובן מסה m, וחץ שפועל על המסה כלפי מטה, שהגודל שלו הוא mg. כל גוף שאנחנו נפתור במהלך הקורס שלנו, כאשר אנחנו נדבר על גופים שקרובים לכדור הארץ, וכל הגופים יהיו קרובים לכדור הארץ, יפעל עליהם כוח mg כלפי מטה. בהמשך נבין את המקור של הכוח m כפול g, ומאיפה מגיע המספר 9.8. כוח נוסף הוא הכוח הנורמלי. להבדיל מכוח המשיכה של כדור הארץ, שאותו אנחנו בעצם לא יכולים לראות, כלומר, אם אני אעזוב כרגע את הטוש, הטוש ייפול כלפי מטה בגלל שפועל עליו הכוח mg, אבל אנחנו לא רואים איזשהו יד שיוצאת מכדור הארץ ומושכת את הטוש. כוחות אחרים הם כוחות מגע. הם כוחות שאותם אנחנו יכולים לראות את מה שיוצר את הכוח על המסה. הכוח הבסיסי, כוח המגע הבסיסי ביותר, הוא כוח נורמלי, זה כוח שמשטחים מפעילים, על מנת שגופים לא ייכנסו לתוכם. הכוח הנורמלי יש לו גודל משתנה. זה לא גודל קבוע, להבדיל מהכוח mg שזה מסת הגוף כפול 9.8, הכוח הנורמלי הוא כוח משתנה. הגודל שלו נקרא n, האות n, והכיוון תמיד מאונח למשטח. נניח יש לנו גוף שמונח על גבי משטח, אז פועל עליו כאמור הכוח mg כלפי מטה, ויפעל עליו גם כוח נורמלי כלפי מעלה. הכוח הנורמלי מאונח ב-90 מעלות למשטח. המילה נורמלי זה מלשון נורמל, 90 מעלות. לא תמיד הכוח הנורמלי הוא כלפי מעלה, הכוח הנורמלי הוא תמיד מאונח, אבל מאונח זה לא תמיד כלפי מעלה. נניח שיש לנו מישור שהוא מישור משופע עם איזושהי זווית אלפא, ועליו מונחת המסה M. הכוח MG כרגיל בקו ישר כלפי מטה. הכוח הנורמלי לעומת זאת עדיין מאונח למשטח. כלומר, הכוח הנורמלי ב-90 מעלות, לא כלפי מעלה, אלא בזווית. מצב אחר אפשרי, יש לנו איזושהי מסה שנלחצת כלפי קיר. הכוח הנורמלי במצב כזה מאונח למשטח, כלומר יפעל שמאלה. נשים לב, כוח נורמלי פועל אך ורק אם קיים משטח. כלומר, אנחנו רואים מי מפעיל את הכוח. כוח נוסף מאוד נפוץ, נקרא לו כוח חיצוני. זה כוח שאדם מפעיל. כלומר, נניח יש לנו משהו שדוחף או מושך גוף. אנחנו נסמן אותו באות F כללי כלשהי. נניח יש לנו מסה M שמונחת, ואני מושך אותה שמאלה, אז אני אסמן כוח F, זה יכול להופיע כ-F, כ-F0, F1, וזהו כוח שבעצם מופעל על מסה M. במקרה הזה, אם אנחנו נדבר על הכוחות באופן כללי שפועלים על המסה שמונחת, אז יש לנו את הכוח החיצוני F, ופועלים כאן גם MG וכוח נורמלי N. שלושת הכוחות מהווים את תרשים הכוחות המלא על המסה M, כלומר, כל הכוחות שפועלים על המסה M. כוח נוסף ובסיסי מאוד הוא כוח שחבלים מפעילים. נניח יש לנו איזשהו חבל וחוט קשור אליו, מסה קשורה אליו, ואנחנו באמצעות החבל תופסים את המסה או גוררים את המסה. אז הדבר הזה נקרא כוח מתיחות. הגודל של כוח המתיחות הוא גודל שהוא משתנה. הוא מסומן באות T, מקיצור של tension, מתיחות באנגלית, והכיוון הוא בכיוון החוט.
ניתן דוגמה, יש לנו איזושהי תקרה, כך פיזיקאים מסרטטים תקרה, ולתקרה הזו קשור באמצעות חוט מסה M. שימו לב, מסה גם יכולה להיות מעוגלת. מה הכוחות שפועלים על המסה M? אז על המסה M פועל MG כלפי מטה, כרגיל, כמו על כל מסה קרוב לכדור הארץ, ופועל כוח T בכיוון החוט. במצב כזה יש לנו מתיחות T שהיא בכיוון של החוט כלפי מעלה. יכול להיות גם מתיחות שתהיה שמאלה או ימינה, נניח לדוגמה יש לנו מסה M, והיא קשורה לתקרה באמצעות שתי חוטים. במצב כזה יהיה לנו T1 ו-T2, כלומר שתי כוחות שפועלים, וכמובן הכוח MG כלפי מטה. נסכם, ארבעה כוחות בסיסיים. אחד מהם זה כוח המשיכה של כדור הארץ, שהוא הכוח יוצא הדופן, הוא כוח שאנחנו לא רואים את ההשפעה שלו בפועל. ועוד שלושה כוחות שאנחנו יכולים ממש לראות את המגע, או משטח שנוגע במסה, או כוח חיצוני שממש מושך את המסה, או חוט שקשור למסה. שלושת הכוחות האלה הם כוחות מגע. אם נגיע לנו ספק האם כוח המגע פועל או לא פועל, נסתכל על המסה. אם חוט קשור אליה, פועל או יכול לפעול. אם המסה מונחת על משטח, יכול לפעול כוח נורמלי. אם מישהו גורר את המסה, פועל כוח חיצוני. תמיד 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 פועל כוח MG כלפי מטה, גם אם אנחנו לא רואים בתרשים את כדור הארץ.